דחייה של הערכה לאשרת סטודנט מסוג א'2. תופתעו, אבל זה קורה לא מעט. כמו שיש הרבה אנשים בעולם, לצערנו, שלא כל כך אוהבים את ישראל, יש גם הרבה מאוד אנשים בעולם שמאוד אוהבים את ישראל. והרבה מהם מגיעים לכאן כדי ללמוד באוניברסיטאות של מדינת ישראל. וזה דבר מבורך מאוד. והרבה מהם, בגלל שהם אוהבים מאוד את ישראל, מעריכים את הלימודים שלהם, ולומדים, איך אומרים, על מי מנוחות. ובמקום שהם יסיימו את התואר שלהם ב4 שנים, כמו שהם אמורים, הם כבר נכנסים לשנים השישית, השביעית, השמינית, וכן הלאה. לפעמים הם גם לוקחים הפסקה של שנה ולומדים עברית, ואז ממשיכים עם התואר. משרד הפנים לצערנו לא כל כך אוהב את התופעה, וכשהוא מגלה שבן אדם כזה, סטודנט זר, מורח את הלימודים שלו, הרבה פעמים הוא ידחה בקשה להערכה של אשרת סטודנט, והרבה פעמים סטודנטים כאלה פונים אלינו לעזרה משפטית. אני ברמה האישית כואב לי מאוד כשזה קורה, כי בדרך כלל מדובר באנשים שמאוד אוהבים את ישראל, רוצים פשוט לבלות כאן יותר זמן. בסופו של דבר, אם התואר הזה יחזרו למדינות שלהם ויהפכו לשגרירי רצון טוב של המדינה שלנו. אבל מה לעשות שאנחנו גם מדינת חוק, ואנחנו לא יכולים לאפשר לסטודנטים לגור כאן לנצח. באופן כללי, המשרד שלנו מייצג אנשים כאלה בצורה מאוד מדויקת ומאוד נכונה. אנחנו פונים למשרד הפנים, מראים למשרד הפנים שהסטודנט הזה באמת השקיע הרבה זמן ובאמת לקראת סיום התואר שלו, ולא ידע שהוא לא יכול לגרור את הלימודים שלו ככה. אנחנו מסבירים למשרד הפנים שהסטודנט הזה יסיים את הלימודים שלו בתוך מסגרת זמן קבועה מסוימת, ואנחנו מתחייבים על סיום לימודים בתוך מסגרת זמן קבועה מסוימת, אחרי שאנחנו מוודאים מול הלקוח כמובן שזה אפשרי, ואז אנחנו מציעים ערבות בנקאית למשרד הפנים, כדי שאם בסוף התקופה הזאת אותו סטודנט לא יצא מישראל, הערבות תחולט. כמעט לרוב אנחנו מוצאים פתרונות בבית משפט עם ההצעה הזו שאנחנו מציעים לרשות, ואז מסבירים לשופט, כי בסופו של דבר כך משרד הפנים מגשים את היעד שלו, של וידוא שאנשים לא שוהים כאן שלא כחוק, וכל זאת באמצעים פחות מחמירים, כלומר בלי לפגוע יותר מדי בשגריר רצון טוב שסך הכל אוהב את ישראל וגרר קצת את הלימודים שלו. אם אתם מכירים אנשים בבעיה הזאת, תרגישו חופשי להפנות אותם אלינו, ואנחנו נשמח לעזור.